שלום ליאור. אברך, שבעצם העיסוק שלו, תורתו אומנותו, כלומר האומנות שלו, המקצוע שלו, הוא ללמוד תורה. שזה אגב בניגוד לתפיסה הדתית הקלאסית, זה משהו חדש, המושג אברך שתורתו אומנותו. זה חדש בעצם מאז שהתחילה תנועת ההשכלה, כדי להתגבר על תנועת ההשכלה הקימו בעצם את עולם הישיבות ואת תנועת המוסר, בניגוד לנאורות של המוסר הגבוה, אז הם הקימו תנועת המוסר, ואז מאז התחילו ישיבות ואחר כך כוללים, ואת המושג שהאברך שלומד תורה, ולא משנה אם הוא תלמיד חכם או לא, הוא ממשיך ללמוד כמקצוע, ובעצם לכאורה אמור להתפרנס מהעסק הזה. ומה המסע שלו, של אותו אברך שתורתו אומנותו? למעשה אנחנו קמים בבוקר, 7, 6:30, 6, תלוי כל אחד, מתפלל עם תפילת שחרית, חוזרים, מתחילים לארגן את הילדים לחיידרים או לגנים, תלוי בגילאים, והסדר הראשון מתחיל ב-9 בבוקר עד 13:00, ושם בעצם בדרך כלל לומדים בחברותה, נושא שהראש כולל קובע אותו, ולומדים בחברותה ומתפלפלים בעצם כל הזמן בתלמוד הבבלי. את כל השטויות האלה וההבלים שאני בעצם מראה בסרטונים, שור שנגח את הפרה והעוברה יצא בצידה, אם חייב על העובר חצי נזק או רבע נזק, ומה דין החתן שבא על קלתו ומצא פתח פתוח, ראה שהיא לא בתולה, מה הדין, האם חייב לגרש אותה, האם כתובתה מנה או 200, ומה קורה לפרה אדומה שצמח לה שערה לבנה בזנה ויום למחרת שערה לבנה בראש, האם היא עדיין פרה אדומה או ששמה בגלל שצמחו לה שערות לבנות היא פסולה. ולומדים את זה בחברותה, זה אומר ככה וזה אומר ככה, בעצם מתעסקים כל הזמן בהבנת הטקסט של התלמוד הבבלי. זה הקטע. ומ-13:00 יש תפילת מנחה, ואחר כך נחים בצהריים עד 3:30, ומ-3:30 עד 7 יש את הסדר השני, ששוב לומדים את הגמרא, בדרך כלל לומדים כאילו את הגמרא פחות בעיון אלא יותר בבקיאות, כדי להספיק כמה שיותר חומר, ואחר כך תפילת ערבית, ארוחת ערב, חוזרים הביתה, ואני כאברך, ורוב האברכים יש להם גם סדר שלישי, מ-8:30 עד 22:00. זה הסדר היום של אברך שתורה.